ירישו כאן, לך, רוח מנהון, רוח יזל המרוך. אמר לו, משה רבנו, פרו, שכחת שאנחנו דוסים? אין אצלנו בני ישראל, יש מוסדות בני ישראל. יש מוסדות בני ישראל. אנחנו רוצים פרנוסה. אמר לו, לא, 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 אין שום פרנוסה. כל הוראות קבע נשארים במצרים. אומר לו, חביבי, גם מקננו אליך עמנו וגם אתה! גם למוסדות שלך אני מספח לסניף למוסדות שלי. בטח 10% בהדתות. טוב. אמר לו פרוש מה? אה? לא, יהודה הבין שאין לו סיכוי. טוב. סגור. והנה אמרה ורבותיי, שבוע הבא שיעור לא יהיה פה, אתה יודע. אה? זה בסוף, כבר דודאים. כן, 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 כן. קח אותו לבבא סאלי קצת, קח אותו לגדת את זה. טוב, בקיצור, נמשיך הלאה. שיעורי, כן, הוא יראה את זה בדודאים, בעזר שלו. יש שם מסך בעזר שלו, אחי יש אותו. בני מן הדודח. נמשיך, הדרכת חופשי. הלאה. הוא מחשמל אותי. הלאה. בקיצור, עוד פרעה גמור, מסטול, מת. אמר, אתה לא לוקח את הכסף. פרעה מסטול, מת. לכו, לכו. כסף, לא, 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 don't do it. משה רבנו, אל תעשה לי את זה. אל תעשה לי את זה, משה רבנו. תקשיבו, תקשיבו טוב. משה רבנו פתאום אומר לו, בונה, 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 אתה מלכלך פה על הכסף? פרו, אתה תראה! משה רבנו אמר לו, אומר לו פרו, ביום ראותך פניי, אתה מת. כתוב שם ויצא בחורייף, כתוב בגמור, מה הוא עשה לו? הביא לו וחדה. אמר לו פרעה, תעמוד ישר, בוא, בוא ישר. הוא הרים אותו, בוא, פיזל אותו זקן שיהיה מקום לפנים, וזה וזה, אז ככה! רואה את פרעה, הוא הרביץ לי. הייתי כמו אימא בשבילו. הרביץ לי מכות הגמות. אתם יודעים מה כתוב? סבא מכלם, מכלם? כלם, כן. סבא מכלם. אני תמיד מדבר בסלומות כאלה כלם. סבא מכלם אמר שהנס הכי גדול במצרים היה שמשה ואהרון נכנסים חופשי לפרעה. חבר'ה, אתה לא יכול להיכנס לבית של רב חיים חופשי. תאבדיל. אה? הנס הכי גדול שנכנסו חופשי לפרעה. האריות, מה זה אריות? היה שם ידיים זרוקות, מה זה? זה יד שדיברה. הרים היד על פרעה, בום, חתרו לו את היד. זה לשון שדיברה לשון הרע על פרעה, חתרו לשון. מה זה? זה שן, מה זה? זה אוזן של הערבי. מה זה? זה סוס. שהפריע בשיעור. תראה מה קרה לו. זה הגולגולת שלו, פה תמונה. עד 120, שתהיה בריא. טוב, ומסכן פרעה רבותיי, הוא לא מבין, הוא יוצא למים, אתם יודעים, פרעה אמר לכולם שהוא אלוהים, ופרעה הולך ליאור אחרי יום שלם שהוא לא היה בשירותים, חבר'ה, אתה יודע, וזה, עכשיו פרעה אין לו מחסני רזרבה, מחסנים רזרבים, הוא קטן שכן איפה לחסן את זה. אתה יודע, מסכן, פרעה אכל פיתה פלאפל, הלך עליו. פיתה פלאפל, סגר, הלך.
היה בזה קידוש, אכל ארבס, נגמר הסיפור. נגע שלוש ארבס, הוא כזה קטנצ'יק. הגוף לא יכול להכיר את כל הדבר הזה. הוא היה הולך בר בלפשוט בוקר, גמור, רץ. תדם, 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 תדם. זה עוד רחוק דבר עשה. אבל הוא רץ, ואיך שהוא בא, מי מגיע בשביל רבנו? פרו היקר. אזרחי ישראל, שלחוני אליך, אמר, דקר, דקר, שנייה אחת. מה קרה? לא, לא, משהו בטרי הגרון. מה קרה, אתה מחזיק את הבטן? לא, אני מתרגש, אני אדבר איתך. אין לו, אין בעיה, אין בעיה, רופי, רופי, שאדם עושה שירותים חוץ מגמותכם, הכל כן, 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 רק תלך! רבותיי, פרעה נכנס, הנילוס בא לקראתו. פרעה נכנס, הנילוס נהיה בריכת גלים. מרוב שהתפוצץ החונדול הזה. ואחרי צפרדע, אחרי קינים, אחרי הרוב, הוא כזה גמד, הוא כולו הבטן שלו מפוצצת, הוא מחזיק מעמד. פתאום גם קיבל פאפאם לפנים. די, גמור, בן אדם גמור לחלוטין. נס. רבותיי, מי יכול לתת סתירה למלך, פרעה? אתם יודעים, זה פחד פרעה היה? אומר, הסבא מכלם, זה שהם באו ונכנסו, פרעה לא הבין. באים ליו, לכן, הוא דיבר איתם בדרך ארץ. אבל אתם יודעים, מרוב שהוא קיבל מכות, הוא התמרמר כבר. הוא התמרמר, ובפרט לפי השיטה, שהקדוש ברוך הוא באמת הכביד את ליבו. זה כמו להגיד לנכה תקפוץ, הוא לא יכול. זה להתעלל בנכה, הוא לא יכול. פרעה, הוא לא יכול לשלח אותם, כי אלוקים לקחו את הבחירה. תגיד עכשיו לבן אדם בלי רגל, שחק כדורגל. איך הוא עושה את זה? תיבד, בימין, איך? איך? לכן פרעה כבר קיבל את הצמים, אמר לו שפעם פעם אחת אני רואה אותך, אני שוחט אותך. שוחט אותי, פעם! ואתה רואה את פרעה, נכנס לחדר, קר לי, מר לי, נשבר לי. בואי שייך. משה רבנו פתאום בלי, קודם כל הביאו לו את הסתירה של הסמכות. סתר, סתר. אפשר כבר. סתר, סתר! טוב, פרעה עוד יותר קטנצ'יק. מלך מקבל סתירה. איזה בושות. כלום, אף אחד גם לא מדבר. אף אחד גם לא מדבר מילה, מי יכול לדבר עם משה רבנו? משה רבנו קיבל מעמד, חבל הזמן. רבי ישראל, ומשה רבנו בלי רחמים, מכה ומכה, ופתאום, עכשיו פרעה מה אומר רבי ישעיהו? לכו, לכו כבר, לכו. רק בא, תשאירו לי את הבהמות, באמת. די. מה ביקשתי? למה אתה לא מצאה? הכל בסדר חבר'ה, הכל בסדר. גול טוב, הכל בשליטה. הכל בסדר. רבותיי, הוא בוכה וצורח, ומשה רבנו אומר, אתה לא רוצה לשחרר את הבהמות? חכה! Wait a minute, please. Today, in the ugly parody. Today. מה אתה צוחק? הבנת מה אמרתי?